אני עובד ברשות העתיקות כבר קרוב ל-25 שנה, בעיקר באזור ירושלים ובאזור של השפלה, והחל משנת 2000 אני עובד כאן לסירוגין במערת צדקיהו, ואתם רואים, יש פה תמונה, אספתי קצת ככה אחורה, אז פתאום אני רואה משנת 2000, כן, שתי בנות הנחמדות שלי זו שמקדימה נועם כבר התגייסה לפני חצי שנה, זו שמאחורה היא כבר אימא, אבל מה, ברוך השם, נהנים, כן. האמת שכל הסיפור של... של... תלחץ שם פליי, בבקשה. כל הסיפור פה במערת צדקיהו התחיל בשנת 2000. כאשר הגיעו למנהל רשות העתיקות דאז, שוקה דורפמן, כמה חבר'ה, אוונגליסטים, ממרכז ארצות הברית, מהבייבל בלט, ואמרו לו, אתה לוחץ פליי? שמוליק, מה זה לא עובד? זה עבד הבוקר, מה? הם באו ואמרו ו... לשוקה, תשמע, אנחנו רוצים, שוקה זיכרונו לברכה כמובן, אנחנו יודעים איפה טמונים אוצרות בית המקדש ואנחנו רוצים לחשוף אותם לטובת עם ישראל. טוב, אז כיוון שהם באו באמת עם המון נכונות ועם המון רצון טוב, החלטנו שאנחנו משתפים איתם פעולה, ובסדר, איפה אתם רוצים לחפור פה במערת צדקיהו? עכשיו, במערת צדקיהו צריך להבין שעד אז אה, לא, לא היה כאן הרבה מחקר, כי מחקר זה כסף. ואמרנו להם, בבקשה, אין שום בעיה, אנחנו מוכנים, אה, נעשה חפירה ארכיאולוגית, שמו אותי בתור ארכיאולוג מלווה שלהם, ואמרנו, נעשה בעצם מה שאתם רוצים, מה שאתם, איפה שאתם רוצים לחפש, אבל יש גם כמה דברים שאנחנו רוצים לעשות. לעשות כמה בדיקות גם כן בכמה מקומות, אנחנו רוצים למפות את המערה, ואנחנו רוצים גם לעשות סקר עם מגלה מתכות, לחפש מטבעות, ובאמת זה היה סידור מאוד נוח, חבל שהסרט לא עובד, אבל החבר'ה האלה עבדו פה בהרבה מאוד חשק והרבה מאוד רצון ובאו משך כמה וכמה שנים וכמה וכמה פעמים חזרו ובזכותם לא פחות יש לנו הרבה מאוד מידע על המערה. את אוצרות בית המקדש לא מצאנו, שתראו את זה בחדשות ארכיאולוגיות, אבל, אבל אה, בינתיים יש לנו הרבה מאוד מידע ארכיאולוגי שאספנו בתוך המערה. טוב, מהלש? עזוב. אספנו בתוך המערה, ומה שאני אציג בפניכם זה פשוט קטעים שבהם אפשר בהחלט להגיד משהו על התיארוך של הדברים שנעשו כאן. העונה הראשונה, כפי שאמרנו, הייתה בשנת 2000. אתם רואים את התוכנית, רואים בעיקר את האזורים שבהם התרכזנו, זו הכניסה למערה, והתרכזנו קרוב לאזור של הכניסה, כמה וכמה שטחים. השטח הראשון שחפרנו, שטח D לצורך העניין, ממוקם ממש ליד המיקום של הכרוב, כן, השרטוט הזה שכרגע שמעון דיבר עליו, כיוון שבאותה תקופה באמת אמרנו, אנחנו צריכים לנסות לתארך את המערה הזו, ואם יש כאן כרוב, וזה לא חשוב אם הוא בית ראשון או בית שני, אם הוא ברזל או הלניסטי, אולי שם יהיה לנו איזושהי תשובה. ומה שעשינו, פתחנו ריבוע, אתם יודעים בארכיאולוגיה עובדים בריבועים, 4 על 4 מטר, וירדנו למטה בכל השכבות. זה היה קשה מאוד, כיוון שהיו המון המון מילואים, בעיקר מילואים, אנחנו קרובים לכניסה למערה. רוב המילואים היו באמת חומר קרמי מהתקופה הממלוקית, מהתקופה הערבית המאוחרת. ולמטה למטה, ממש על הסלע, זה היה בעומק של ארבעה וחצי מטר, ארבעה וחצי מטר של מילואים יש שמה, מצאנו כמה וכמה חרסים מתקופה ביזנטית ומתקופת הברזל, מתקופת בית ראשון. עכשיו, אני לא יכול לבוא ולהגיד לכם, חברים, זה עדות לכך שהמערה הייתה בשימוש בבית ראשון, זה יהיה קצת שרלטני, כי... מעבר למציאה הזו של החרסים, והחרסים הרי אנחנו יודעים, זזים ונעים, ואם יש פה בחוץ, עמי מזר חפר בשנות ה-70 כמה מערות קבורה ברזליות ממש כאן על הכביש, אז באותה מידה יכל להגיע גם חומר מבפנים שנסחף מבחוץ והגיע. אבל זה בהחלט, עוד פעם, אם אין לנו נתונים, אז גם זה נתון. זאת אומרת, יש פה חרסים קדומים, אני לא יכול להגיד שהם קשורים בוודאות. לתחילת השימוש במערה. שטח נוסף שחפרנו זה שטח F, הוא נמצא ממש בכניסה מצד שמאל, יש שם קיר גדול מאוד, קיר רחב, שאנחנו התחלנו לחפור לידו, והנה אתם יכולים לראות חתך של הקיר הזה. גם שטח F וגם שטח A מימין לו, ובעצם זה כנראה חלק מהסתימה הגדולה שנעשתה כאן כדי לחסום את המערה. והשאלה הגדולה באמת, מתי הסתימה הזאת בוצעה. אנחנו יודעים, יש כמה וכמה הצעות לגבי זמן הסגירה של המערה. מה שברור זה שזה לא משהו מתמשך, זה היה פעולה אחת, חד פעמית, סגרו את המערה וזה לא שלא הסתובבו כאן אנשים, ברור שאנשים ש... נכנסו, אנשים ביקרו, אבל זה היה הרבה פחות פתוח מלפני כן. אם אנחנו מסתכלים על המקורות ההיסטוריים, אז בעצם מהמאה העשירית עד בערך המאה ה-15 יש לנו איזשהו gap שיש בו פחות ידיעות על המערה. ויחד עם הממצא הארכיאולוגי שמצאנו שם, לא היה שם לא כוסנקי, עוד פעם, אני עוד פעם חוזר ומדגיש, זה המון המון מילואים, אבל בהחלט חומר שאנחנו יכולים לתארך אותו ככה רף למאה ה-12. וכאשר מנסים להסתכל ולראות מה בעצם היה כאן במאה ה-12, זאת אומרת איזה אירועים אנחנו יכולים לקשור, אז אנחנו יודעים שהצלבנים, כאשר הם מתכוננים למצור, אז הם ב-1178, הם מבצרים את כל האזור הזה, כל הפן הדרומי, של הפן הצפוני של חומות ירושלים. שער שכם מפסיק לתפקד כמעט, השער הראשי נהפך לשער יפו, ויכול להיות שהמקורות ההיסטוריים האלה הולכים יפה עם הממצאים הקרמיים, עם הממצאים הארכיאולוגיים שיש לנו. ויכולים בהחלט, אני יכול להציע, לפחות הצעה יותר מבוססת ממה שהיה לנו עד עכשיו, שהסגירה של המערה היא באמת בתקופה הזו. ושוב, והזכירו את זה גם לפניי, הפחד הוא ממה? הפחד הוא מחדירה של לוחמים מתחת לעיר, הרי כל העיר נמצאת כאן מעלינו, ועוד פעם, זה איזשהו דמיון. כן? לשרוף כאן לא יעזור כלום, אנחנו פה יש לנו 12 מטר סלע מעלינו. זה לא יעזור כלום, אי אפשר למוטט את העיר. אבל קרו מקרים לפני כן, שככה הצלבנים כבשו ערים, שפשוט חפרו מתחת לחומות, הציתו את העצים, את הכלונסאות שהחזיקו, וככה החומות נפלו. אז מספיק ש... יש רקע היסטורי, זאת אומרת, זה אירע במקומות אחרים, כדי שיהיה סיבה טובה לסגור את הכניסה של המערה הזו. כמו שבאמת אה, הזכרתי לפני כן, אז באמת אה, זה המיפוי שהיה לנו לפני, והנה אתם רואים כאן כמה וכמה וריאציות ששמעון ואני עבדנו כאן ועשינו כמה וכמה טיוטות, ובסופו של דבר יש לנו את ה... מפה זו שעכשיו אני יכול להגיד בוודאות או כמעט בוודאות כי זה אף פעם לא בטוח שאין מכאן יציאה ליריחו זאת אומרת גם עם כל הסיפורים של צדקיהו כן כמובן שהם קשורים בכלל לאזור אחר בעיר אבל גם אם איכשהו מישהו חשב שיש כאן יציאה נכון לכרגע אנחנו יש לנו את הגבולות של ה... מערה ואין לנו שום יציאה, אם כי, זה היה נורא מצחיק, שמעון, אתה זוכר, נכנסנו באחד מהכוכים שם ואנחנו רואים חץ וכתוב to Jericho <laughs> אז אחד, מה, אחד <laughs> מהחבר'ה האוונגליסטים ביקר שם לפנינו והם צריכים את הסיפור שלהם, אז בסדר, לא מצאנו את ההמשך, אבל יש חץ לכיוון jeriko. <laughs> כן, <laughs> בכל אופן, אז כן, הרבה חוויות. לאחר מכן היו לי עוד כמה וכמה עונות, עונה ב-2002, חפרנו ממש בכניסה, בסמוך לכניסה, איזשהו ריצוף מסודר, וגם שם היה כמה נקודות הרמה, כמו שאבי הזכיר מקודם. האמת ש... זה לא היה נראה לי כל כך שייך למקום המחצבה, אני הצעתי אולי שזה איזשהו, נקרא לזה במרכאות, משרד, כן, איזשהו מקום שבו ישב מנהל המחצבה, זה קרוב מאוד לאור, זה קרוב מאוד לכניסה, יש אפשרות לעבוד, ובהחלט משהו שהוא קצת אחר. כי מה שקורה, אנחנו יכולים להסתובב פה במערה, הכל פה זה מחצבה. כל מקום שיש משהו שהוא לא מחצבה זה בעצם משהו שמעניין אותי בתור ארכיאולוג כי אני יכול לנסות לתארך אותו. ובאמת ב-2011 יצא אה, עוד הזדמנות לחפור. אתם יודעים שאנחנו אה, ברשות העתיקות בעיקר עושים חפירות הצלה. זאת אומרת, במקום שהולך להיפגע אנחנו מבצעים חפירה. ו... בשנת 2011 היה תוכנית לבנות למעלה תאי שירותים, בכל אופן אנשים מבקרים כאן, אז אמרנו לפני שעושים תאי שירותים בואו נבצע חפירה, אולי נצליח למצוא משהו, אולי נוכל לתת עוד איזשהו תובנות שאנחנו לא מבינים, והנה אתם רואים ריבוע שניים ככה קטנצ'יק, אבל מה שנחמד זה מה שיצא שם, אז יצא כמובן חרסים ויצא... שלל תקופות, אתם מי שמזהה חרסים, אז יש פה גם ערבי מאוחר, יש פה גם ערבי אסלאמי קדום, אסלאמי מאוחר, אפילו קצת רומי, אבל מה שבאמת מעניין, זה היה שני פריטים אה, שיותר מאוחר, כן, הבנו שהם שייכים לתעשייה שהבונים החופשיים אה, עשו כאן, זה היה מרתק, עבדנו כאן, ואז באיזשהו יום, אה, אני רואה בבוקר מתחיל להכניס לפה כל מיני... אה, ציודים. ואני שואל, מה, מה זה כל הציוד הזה? הוא אומר לי, יש פה משהו, איזה אירוע. טוב, אז אני שואל שוב פעם, אחר כך, מה? אני רואה דברים מעניינים. לא, יש פה איזה אירוע. אחרי שהמהרה נסגרת, יש כאן משהו. טוב. מגיעה שעה חמש, אנחנו גומרים את העבודה ויוצאים, ואני רואה, פה קהל רב מתחיל להיכנס. אני שואל, מה המימום? אמרו לי, חבר'ה, בונים החופשיים, יש להם פה איזשהו טקס וזה. אמרתי, או, יש לי כאן משהו שהוא לא יעניין אותם. שאלתי, מי פה הביג בוס? אמרו לי, זה. הלכתי אליו לביג בוס, ואני מראה לו את האבן הקטנה הזו, שהנה אני אראה לכם איך זה נראה, אתם רואים? משהו קטן, כתוב פה קינג סלומון, כתוב פה, אבל רואים יפה מאוד את הסימן של הבונים החופשיים. הם התלהבו החבר'ה, זה היה פשוט מדהים. הוא לוקח אותי ביד פנימה, הוא מכניס אותי פנימה, כולם כבר היו פה, דני. כולם כבר היו פה לבושים, מסודר. אני חושב שב-2011 זה היה. ואני נכנס פה עם מצלמה וחוגג, אבל בכל מקרה, זה חיבר יפה מאוד את כל הסיפור של הבונים החופשיים, שאחר כך דן, דני דורון ירחיב עליו. מה שיותר מעניין זה, דני וזה אתה לא יודע, תסתכל מה יש פה, עוד אחד. עוד אחד לא מכאן. אלא דווקא מאחד מהמפקחים שלנו, דוד טנאמי, עבד באזור שהתחילו עכשיו לבנות בניין חדש ב... על יד משרד החוץ פה בירושלים, ופיקוח ארכיאולוגי, פיקוח ארכיאולוגי, ופתאום הוא מרים כזה דבר, והוא זכר שהיה לי משהו כזה, כי אני לא זוכר, הרציתי על זה משהו. והוא בא ואומר, חבר'ה, יש כאן עוד אחד, תראו איזה יופי. אז מה זה עושה שם, על יד בניין משרד החוץ, אני לא יודע, כאן אפשר להסביר את זה. אולי אחד ממורי הדרך פה ירים את הכפפה, אני יודע שאתם אוהבים לקחת כל מיני כאלה שאלות מעניינות, אז תרימו את הכפפה ואולי יהיה למישהו רעיון, ונגלה שגם שם היה אתר כינוס של הבונים. ב... ירושה. ירושה, כן. באותה שנה, ב-2011, אה, עשינו גם בדיקה בחללים התחתונים, כבר היה לנו מיפוי של האזור הזה, וגם שם זיהינו בכמה מקומות אה, משהו בנוי, זאת אומרת, איזשהו, עוד פעם, אני אומר שוב, המחצבה כאן לכשעצמה, ואמר את זה כבר לפניי אבי, מאוד מאוד קשה לתארך אותה, כי השיטות, המתודות שלה, חציבה לא השתנו הרבה במשך התקופות, אבל כאשר אתה רואה כזה דבר, יש כאן איזשהו פתח גדול, אתם רואים, יש כאן קיר בנוי מצד אחד, קיר בנוי מצד שני, מישהו עשה את זה, מישהו התאמץ, ו וזה לא כאן בפני השטח, זה שם למטה, יש לנו עוד חללים ש שנמצאים מתחת לפני השטח כאן, שהם ממופים, אבל הם לא פתוחים לציבור, נכנסנו לשם ו ו ו ועשינו את כל העבודה, ואז אתה שואל את עצמך, מה פתאום בונים שם? והתאמצנו מאוד לעבוד, אתם רואים, בנינו איזושהי קונסטרוקציה וניסינו להיכנס, אבל חבר'ה, המפולות שם עצרו לנו את הכל. פשוט סכנת נפשות. להגיד תאריך, אני לא יכול להגיד, אבל אני יכול להגיד שאם מגלה מתכות שעברנו בכל האולם בחוץ, בקטע החיצוני של הפתח הזה, יצא לנו אה, לא מעט מטבעות, שוב פעם, מהמאה ה-12. זאת אומרת, יש כאן כנראה אה, איזשהו משהו שאנחנו יכולים להצביע עליו, שכנראה סוגר לנו את התקופת שימוש הראשונה של המערה. אה, עוד אתר, עוד נקודה שאנחנו בדקנו, אה, מי שיורד למטה ומטייל, אז זה מאוד בולט. שוב, אנחנו מחפשים מקום שיש בו בנייה, משהו שמישהו נגע בו, משהו שמישהו עשה בו והשאיר אחריו שרידים אנושיים. וככה אנחנו באמת אה, חפרנו קטע של קיר, אתם יכולים לראות את הקיר, ויש בו כמה, אה, אני יודע איך לקרוא לזה, חרחי ירי, בהתחלה קראנו לזה, אבל כמובן שזה לא קשור לשום חרחי ירי, כי החומה היא מעלינו. ואז בדקתי קצת והסתבר שיש לנו ארונות כאלה. זאת אומרת, זה יכול לשמש בתור ארון. עכשיו, מה עושה שם הקיר? מה עושה שם זה? ניגשת אליו רצפה והכל מסודר. קשה, קשה, לא גרו שם. זאת אומרת, אף אחד לא יגור במערה שם למטה. תחשבו על זה, היום כולנו מסתובבים פה עם תאורה, אבל אתה נמצא במרחק כל כך רחוק מפני השטח. ואתה מסתובב עם uh, לא פנס חשמלי ולא עם חשמל, אלא אתה מסתובב עם לפידים או עם נרות, זה לא מקום נחמד ונעים להסתובב בו, קרה לנו פעם שקבע <laughs> קבע, uh, פנס. בכל אופן, uh, מה שהצעתי זה אולי איזושהי פינה שבה החוצבים נחו או התגוררו חלקית. כיוון שלצאת החוצה זה היה חתיכת מסע. זה לא המפלס הזה, זה מפלס עוד אחד יותר נמוך. ויכול להיות שעבדו, עבדו, עבדו, צריך גם קצת לנוח, ואז הולכים לפינה הזאת שהיא קצת יותר מסודרת וקצת יותר מעוגנת, יושבים ומתאוששים ואז ממשיכים לעבוד. גם שם, מתחת הרצפה, יצא לנו חומר קרמי מאוחר ביותר, מהתקופה האסלאמית הקדומה. עכשיו, למה זה כל כך חשוב? כי כל נקודה כזו שאנחנו יכולים לתארך, היא אומרת שאנשים היו בתקופה הזו שם. אז לאט-לאט, עם כל המרכיבים האלה, עם כל הנקודות שאנחנו נוגעים במערה, אנחנו יכולים לנסות ולהבין את השנים או את התקופות בהם השתמשו באזורים שונים במערה. כאן הבאתי איזשהו סקר, זה קצת לא ברור, אבל יש כאן את כל המטבעות שמצאנו. עשינו סקר, אמרת לכם, מגלה מתכות, כל מטבע איפה הוא נמצא. המטבע הקדום ביותר שיש לנו כאן הוא משנה שנייה למרד, זאת אומרת, 68 לספירה. המאוחרים ביותר, הם מגיעים גם, האמת שיש גם עותמנים, זאת אומרת, שוב אני חוזר ואומר, המקום לא היה סגור. גם אם יש את הסיפור היפה על הכלב שנופל ופתאום מגלים מחדש את המערה, כנראה שיסובבו פה אנשים גם כן במהלך השנים האחרות. מה שמאוד מעניין זה שבכמה מקומות מצאנו, מה שאנחנו קוראים ארכיאולוגית, כן, מטמון. זאת אומרת, איזה שמונה או 12 מטבעות במקום אחד, זאת אומרת, זה לא נפל למישהו מהכיס, אלא מישהו קיבל כנראה את המשכורת שלו, שם את זה בצד עד שהוא יגמור אותו יום העבודה. ואחר כך לא מצא את זה בחושך. ואז באים אה, 1,500 שנה לאחר מכן ומוצאים את המקבץ הזה של המטבעות, מונחים באיזשהו כוך בצד, וזה יופי מבחינתנו, מבחינת התיירוך, כי עוד פעם, מה זה אומר? זה אומר שמישהו היה שם בתקופה הזו. אה, ف... נדמה לי שזה מאה 11, אם תתפוס אותי במילה, אבל אפשר להסתכל. יש בדוח בחדשות ארכיאולוגיות. זהו זה, אז זה תודה רבה, ותודה רבה גם לכל החבר'ה האמריקאים שעבדו כאן הרבה שנים, ואני שמח שאתם כאן. אמרתי, ברגע שנמצא אנחנו נפרסם את זה בחדשות ארכיאולוגיות.